מי צריך מתכון? והיום מכינים ארוחת צהריים שילדים אוהבים. נתחיל להכין את הכרוב, אז מה הוא עושה? קוצץ את הכרוב, מועך אותו טוב טוב, מוסיף מלח, פלפל, לימון ומלא מיונז. מכינים את הפירה, מקלף תפוחי אדמה, חותך אותם ומבשל אותם 20 דקות. ומכינים את השניצלים, לוקחים ביצה, כפית חרדל ומערבבים טוב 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 ומתחילים לצפות את השניצלים בפירורי לחם וסומסום. מצפים ושמים בצלחת מלא שניצלים. מחממים מחבת עם שמן ומטגנים את השניצלים. מטגנים, איזה קריספי מלא. מטגנים מלא שניצלים, לפחות 3 נגלות. איזה קריספי, אמא'לה ואבא'לה, נוזל לי ריר. נוציא את השניצל לרשת כדי שיישאר קריספי, ונמח את התפוחי האדמה שכבר מוכנים. נוסיף קוביית מרגרינה, קצת מלח ופלפל, קצת ממי הבישול, נמח. נגיש עם קטשופ ומיונז, בתיאבון.